שקט מקליטים. דודי ליארה, לנואל ודרי. אבל לשיר, רגע, אבל נשמע 4, 3, 2. ואני וזוהר עכשיו ושנינו כאן עם אותו המבט יודעים מעט יודעים מהר ורציתי כל כך לרוץ ולספר אני לא מחזיק את זה בפנים רוצה לעמוד לצעוק מכל הבניינים כמה עוד אפשר לקרוא למה שיש בינינו אהבה כמה עוד אפשר צריך פה מילה יותר גדולה כמה עוד אפשר לקרוא למה שיש בינינו אהבה את פה מולי ואת יפה בחיים לא הייתה לי כזאת הרגשה עם יד ביד אז לא ליפול ואני וזוהר מכאן נוכל רק לגדול ורק נהיה יותר פרק לרוך כלום בשלום, אני לא רוצה להתעורר כמה עוד אפשר לקרוא למה שיש בינינו אהבה צריך פה כמה עוד לקרוא למה שיש בינינו אהבה ולא הרגשתי כך שנים זה כמו תמימות של ילדים שאני איתך את כמו השמש מעליי אני אפרח בשביל זמן צריך פה מילה יותר גדולה כמה עוד אפשר לקרוא למה שיש בינינו אהבה תעשה אותי כמה עוד אפשר לקרוא למה שיש בינינו דיונים כמה עוד אפשר צריך פה מילה יותר גדולה כמה עוד אפשר לקרוא למה שיש בינינו אהבה אתה רק אוהבת בקטנה, כולכם אוהבים בקטנה אתם אוהבים שרצח, מאוהבים בי הדר לנואל וליאורה, אתם אוהבים בי כל כך אוהבים בי קם לי הדר ליאורה ולנואל, אתם אוהבות בקטנות אתם אוהבים בקטנים, לא יכולים לדעת כולם אוהבים בקטנים אתם, גם ליאורה ולנואל עוד עלינו 5 עלינו שמה ודודי מה קורה? אני אצלם את דודי ליאורה, מה קורה? מאוהבת בקטנה? ליאורה מאוהבת ליאורה פשוט מאוהבת בקטנה לא, את מאוהבת בקטנה. הנה אנחנו, איזה יפות אנחנו, תמותו שיחות. דודי, מה קורה? פדיחה איזה פדיחות הנה היא מעשנת כמו בהמה שמעו לקחה לי כבר 4 סיגרות היום שמעו דרידה שקט נו דרידה חתיכת בת זונה קטנה שמאוהבת בי דודי, ההומו הזה שמואף בנטלי דיין לחיים לחיים.
לכל אצבעות. הנה הזירו הקולה שלי, אני הבאתי אותה. את שמנה מטומטמת. די, נו, אני מלאה. את לא אוהבת בנו. מה קורה? ליאורה מלאת בקטנה. תני חיוך. הכל לטובה. תנו חיוך, הכל לטובה. חיוך, חיוך. תנו חיוך, הכל לטובה. למה תני חיוך, הכל לטובה. הכל לטובה. תראו כמה אישנו. כן, וזה ליאורה קרה, המטומטמת. זה מה שקורה שליאורה נוגעת בסיגריה. יאללה. ליאורה את מפגרת. אבל ליאורה מאוהבת בנו קטנה. ליאורה את מאוהבת בנו קטנה? לא, אתם אוהבים בי קטנה. היא מאוהבת בקטנה. נכון, את מאוהבת בקטנה? לא, אני... כולנו את מאוהבת בקטנה. כולנו מאוהבים בדריה בת זונה. את מאוהבת בקטנה? יא בן זונה שרות השיפה עליך. נכון, נכון. לכי לאוטו, הוא מחכה שתתרסי כבר. איפה, איך קוראים לה? נטלי דיין. נטלי דיין סקסית שלי. נטלי דיין. נטלי, מה הייתי עושה? נטלי, את רוצה לחמניות בריאות? מי זאת? מה קורה? לנו יצחקי. לא בא לי. לא צריך. לא צריך. זה יפה אני, וואי. כן, יואו, סרטי! אז אנחנו... ליאורה, אני מאוהבת קטנה. אז אנחנו יושבים לנו בסמבוסק, שותים קולה, נשמים סיגריה. סליחה, אני זהו הקולה. הנה עליי דיאטנית קטנה. דיאטנית קטנה שמאוהבת בנו. דיאטנית קטנה אני. דרי, מקדונלדס. מקדונלדס. אלכי מספרת לי היום... די, אני אוהב אותך. לא בווידאו, כאילו בקניון הזה, שקל, לא. תגידו לי עוד משהו. טוב, מה זה התחלתי לצחוק? כאילו, מה מקדונלדס? אומרים מקדונלדס, היא מטומטמת. נגמרו הסיגריות. אין לי יותר, תראו. את מי זה מעניין? זה שלי, לא? איפה שלה? הנה ליאורה, מאוהבת קטנה, היא שנה את הכל, היא בדיקי. זה שלה. תראו מה נשארה. כלום. וזה שלי! יש לציין. בקיצור, תנו חיוך, יאללה. יאללה, זה חיוך מזויף. תסתכלו, הנה חדרה. חדרה מכוערת. חדרה, איזה זיכרונות לכל החיים. זיכרונות. עוד 20 שנה פתאום... איזה זיכרונות. דרי! 20 שנה. דרי, הבת זונה, דרי. עוד 20 שנה יא בזונה. ישרו אותה, עוד 20 שנה. עוד 20 שנה אנחנו רואים אידיו, אז הם מתחילים לצחוק, אבל... תן חיוך. אה? תן חיוך. למה חיוך? את זו... מה את רוצה? זה מגעילה. דרי! יאללה, מה קורה? דרי, תעשיות. שעשים שלי. נשיקה. דרי, ג'אז'ים שלנו רק. יאללה, תנו לי נשיקה, איזה מגעילים אתם. בואי. ליאורה, מאוהבת בקטנה. בואי, נו. זהו. הנה הוכחה שכולם אוהבים בי. גם אתם אוהבים בי. את ביקשת נשיקה. נכון, אתם אוהבים בי, נכון. את ביקשת נשיקה, נואשת. אלק לא אוהבים בי. קיצר, יאללה ביי. חפרנו 4 דקות כבר. ביי. ביי. פדיחות שלא יראו אותי, ביי. ביי יושים. איך עוצרים את זה? בוא נראה. איזה טיפחה. איזה פדיחות. איזה פדיחות. היי לנו. צלם? כן. לא, נו ביי כבר. לא. אבל אמרנו ביי. הנה ליאורה, מאוהבת בנו הקטנה. יאללה, בוא נשמע. די, אני שונאת אותך, תגיד את זה. יאללה, תגידי ביי. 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 אולי אנחנו פה מסכנים, חכים לנו כבר שעה. תגידי ביי. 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 רגע, אוקיי, ביי.